Shalom, shalom, shalom Yehudi. Είναι πω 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 αυτοπούς. Αυτά βοτέλα μία. Φιλίν. Φιλίν, φιλίν, αυτά βοτέλα μία. Shalom, μου βαραχά. Αυτά βοτέλα μία, φιλίν. Πω, πω, τα μία, πω. Πω να σε μητσβά. Πω, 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 τα λέει, να μία, φιλίν. בזכות הרמב״ם, עכשיו אתה יודע שפה אנחנו נמצאים ליד הרמב״ם, אתה יודע? נכון? בוא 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 תעלה, בוא תעלה. אני מתפלל, רק בהרמב״ם. בוא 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 תעלה, תעלה, תעלה. תעלה, נניח, תפילין. אה, איזה כיף. בוא. למה אני מתפלל בהרמב״ם בגלל הם בחופש? עד יום הראשון הרב שלי הרב דניאל בישור. אז תגיד לו שאסור לו לקחת חופש. אם הוא לוקח חופש אתה לא מניח תפילין, זה לא טוב. אני יודע, אתה רואה. תגיד, ברוך אתה... ברוך אתה, אדוני, למניחה או לא מסוגלת. להניח? להניח תפילין. אמן. כל הכבוד. כמה עולה בית? תלוי איזה אתה קונה, יש משהו, אין לך הרבה הצלחה. אני כהן, אני כהן, אני נותן לך ברכת כהנים. בסדר, כבר ניתן לך ברכת כהנים. ניתן לך ברכת כהנים. וידבר אדוני אלוהים שלם וידבר לעמל ולבון לבלי בו יקוי שבאו כל שני ישראל ובאו להם. יברך אותך אדוני וישברך. שויר אדוני פונו וילך ומחונקו. ישא אדוני פונו וילכו ויוסף וחושו להם ושומו את בני אבני ישראל ואני הברכים שהקדוש ברוך הוא ייתן לך כוח ונחת וכל מה שאתה צריך, בריאות בעיקר, והכל מתוך בריאות. הרבה הצלחה, רק להיזהר מאוד מאוד איך שיורדים, בסדר? הרבה הרבה הצלחה.